ג'ורדן לויד חותם לשנתיים במכבי תל אביב במהלך הכי גדול של אלופת ישראל בקיץ הנוכחי אחרי שאיבדה שמות גדולים כמו לורנזו בראון ווייד בולדווין בונזי קולסון וג'וש ניבו מכבי תל אביב סוף סוף מצליחה להנחית שם די בכיר לעונה הקרובה וזה ג'ורדן לויד שכיכב במונקו בשנים האחרונות ושאותו אנחנו זוכרים מהסדרה האדירה מול מכבי תל אביב בעונת 2022-23 וכמובן מהתקופה שלו בהפועל אילת בעונת 2017-2018 אז בואו באמת נחזור קצת לשם מאיר טפירו מחתים את ג'ורדן לויד בהפועל אילת ובעונת הבכורה שלו באירופה ג'ורדן לויד רושם מספרים פשוט מצוינים במהלך העונה שרון דרוקר החליף את מאיר טפירו על הקווים ומשם ג'ורדן לויד מגשים חלום במדי טורונטו רפטורס מה-NBA ולא סתם חלום הוא זוכה באליפות ה-NBA ומעל הכל הוא האיש הבחור האקראי בחליפה ליד קוואי לנאוד בתמונה המפורסמת אחרי סל הניצחון הבלתי נשכח של קוואי לנאוד ומשם ג'ורדן לויד עובר לראשונה ליורוליג בוואלנסיה ולאט לאט הופך לכוכב יורוליג אפשר להגיד הוא שיחק בוואלנסיה בזנית סנד פטרסבורג, בכוכב האדום בלגרד, שם הוא רשם מספרים באמת מפלצתיים והגיע למונקו כשבעונת 2022-2023 כאמור הוא רשם סדרה פשוט אדירה מול מכבי תל אביב והסדרה הזאת דווקא התחילה פחות טוב מבחינת מונקו ולויד במשחק הראשון בסדרת רבע הגמר, הלחץ על מונקו שהייתה עם יתרון הביתיות היה כבד מאוד, ובראשות לויד היא פשוט לא הפסיקה להחתים מחוץ לקשת, אבל לויד התאושש עם תצוגת ענק במשחק השני בסדרה, וגם במשחק השלישי בסדרה ביד אליהו הוא היה מצוין, כשהמשחק הזה למעשה אפשר להגיד די קבל לאן הסדרה הזאת תלך בסופו של דבר. במשחק הרביעי הוא היה פחות טוב ושוב קבוצתו אה, הייתה רעה מאוד, אבל במשחק החמישי הוא שוב התעלה ובגדול, וזה ג'ורדן לויד, שחקן של רגעים גדולים ומכבי תל אביב מקבל את גאוד פשוט מצוין ועוד בחוזה לשנתיים, אבל כן, עדיין יש כאן קצת סימני שאלה. כי בכל זאת ג'ורדן לויד מגיע למכבי תל אביב אחרי שהיו בה שמות אדירים בעמדות הגאוד וייד בולדווין ולורנזו בראון כשבעיקר הדבר אמור על בולדווין קשה מאוד להחליף שחקן ברמה כל כך גבוהה וגם ג'ורדן לויד מגיע אחרי עונה שבה הוא נעדר מלא מעט משחקים בעקבות פציעות ובעונה העמוסה שתהיה למכבי תל אביב בטח כשלא ברור אם וכמה משחקי יורוליג ליג היא תארח בהיכל מנור המבטחים אז עם כל הטיסות זה יהיה לא קל לנהל את כל הסיפור הזה של ג'ורדן לואיד זה יצריך יותר מנוחה במשחקי ליגת העל אפשר לשער אבל זה בהחלט נושא מעניין, ושוב, לא שלויד מגיע אחרי עונה נוראית, הוא עדיין רשם מספר 2 ספרתי של נקודות ביורוליג במדי קבוצה איכותית כמו מונאקו, הקבוצה שוב הגיעה למשחק חמישי בפלייאוף, בעונה שלפני כן כמובן היא עברה את מכבי תל אביב ברבע הגמר והגיעה עד הפיינל פור, של המפעל אבל כן זה עניין שצריך לשים לב אליו וגם לא, ידע, הוא לא בדיוק רכז טבעי הוא מגיע פה בעיקר כקומבו גארד אבל יותר נוטה לעמדה מספר 2 אז מכבי תל אביב תצטרך להביא רכז בנוסף אליו אנחנו רואים שדריל מייקון צפוי לחתום אולי כבר כשאתם צופים בסרטון הוא כבר חתם אבל לא ברור האם זה יהיה הפתרון בטח כשמייקון אה, לא בקשירות טובה אז יהיה מעניין, מעניין לראות איזה שחקן נוסף מכבי תל אביב תביא חוץ מלויד ומייקון. אני אישית מאוד אוהב את ההחתמה הזאת, מכבי תל אביב מראה שוב שעם כל הבעיות הניהוליות שלה בקיץ הזה ויש הרבה, ועם כל הבעיות המקצועיות, ויש לא מעט ביחס ליריבות הגדולות, הפועל ירושלים והפועל תל אביב, היא עדיין מחתימה שם בקליבר מאוד גדול, שם מאוד מוערך באירו לא סתם אוהדי מכבי תל אביב עם תגובות חיוביות בסך הכל להחתמה הזאת, ואם צריך לעשות איזושהי השוואה אז אלה אמנם עמדות שונות אבל ג'ורדן לואיד בוודאי שחקן לא פחות טוב מג'ונתן מוטלי הוא כנראה יותר טוב אפשר גם להגיד עם הרזומה שלו של באמת המון נקודות בממוצע ביורוליג, הייתה לו עונה של 17.3 נקודות למשחק במדעי הכוכב האדום בלגרד זה מספרים שאפשר להגיד יותר דומים לווייד בולדווין אז חד משמעית זאת החתמה טובה של מכבי תל אביב על הנייר, איך זה יתחבר אנחנו צריכים לראות ובהזדמנות זאת אני רוצה להודות לכל מי שצפה בסרטור, אנחנו מוזמנים לתת לייק, להירשם לערוץ אני משה אליקמן מאתר ספורטס אבי ואני מאוד מקווה שתבואו לכאן לעוד סרטונים ובין השאר גם על ג'ורדן לויד שזה שחקן שבואו נראה אם הוא ייקח את מכבי תל אביב קדימה ראינו אותו מוביל בעבר קבוצות קטנות ביורוליג עכשיו הוא יוביל מועדון גדול מעניין לאן הוא יוכל להביא את הקבוצה בעונה מורכבת כמו זאת שצפויה אחרי שהוא היה כינור שני או שלישי במונקו המצוינת. אז פעם נוספת תודה רבה לכולם, הירשמו לערוץ, תנו לייק ונתראה בקרוב.